ערב טוב, ערב טוב לכולם. אנחנו כאן ברדיו גלי ישראל 106.5 FM, 94 FM ו-89.3 FM כאן בגבעת זאב, רדיו המקסים הזה שקוראים לו רדיו גלי ישראל. איתנו היום מיכאל אנקרמן, היהודי המתוק והמקסים. שלום לך, מתכונן לפורים. פרי לכן פורים, ברוך השם. אנחנו פחות משבוע לפורים. מה זה פחות משבוע? עוד 4-5 ימים, די. אנחנו כבר מרגישים את זה לא יודע מה, בעצמות כבר, ברוך השם. אנחנו בו בתוכנית אקטואליה יהודית לערב שבת פרשת תצווה תשפ"ג עם מורנו ורבנו רב שמואל אליהו רבן של העיר צפת, ואנחנו בסימן של פורים הרב. אנחנו רוצים להתכונן פה לפורים, לוודא שכל שולחן פורים, כל סעודת פורים מלא בדברי תורה של מתיקות, של קדושה, של התרוממות. אנחנו נהיה פה עם היום הרב אייל יעקובוביץ', נהיה פה עם הרב דוד אמיתי, נהיה פה עם הרב שמואל אליהו כמובן. זאת השם, כבר אין. ממש מתרגשים. מה שלום הרב? ערב טוב. ערב טוב. מה שלום הרב? זהב, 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 זהב. זרת השם. עם כל האתגרים, ברוך השם, מרגישים זהב ודוארים קדימה. ברוך השם. ברוך השם. כבוד הרב, אני אשמח שהרב יפתח ויספר לציבור מבחינתו פורים בבית של הרב מרדכי אליהו. אני אפתח בסיפור קטן לפני כן, שאני זוכר את עצמי. בשנה שבו היה את הפיגוע הגדול בדיזינגוף בערב פורים. הרב זוכר את זה בטח. כל מי שהיה חי אז לא שוכח את זה. שבו ראית ילדים, מראות הכי נוראים שיש. ואני מגיע לרב מרדכי אליהו באותו פורים, כמו כל פורים. יושב בסלון ושומעים דברי תורה, והרב מחלק מטבעות של כסף שעוד שמורים אצלי. והשאלה עולה, הרב, איך אפשר לשמוח בתוך הפורים הזה? ואתה רואה בתוך הרב מרדכי אליהו שמחה אינסופית ועצב אינסופי מעורבים ביחד. אני אפילו לא יכול להסביר את מה שהרגשתי שם ומה שראיתי שם מו עיניי, אבל שם הבנתי שיש יכולת להבין נצח של עם ישראל, והרגע של עם ישראל בערבוב יהיה מטורפת. איך זה היה כבן? האמת, זה כל החיים שלנו זה ככה. כל החיים שלנו זה בכי ושירות, כך כתוב בגמרא. יציאת מצרים זה בכי ושירות, חתונה זה בכי ושירות, גם בכי וגם שירה, וגם עכשיו, גם כל הזמן. אתה בא לפה לתוך פורים מתוך תענית אסתר, ומתוך המציאות, שברוך השם, אתה מסתכל על שני הזה, ומה צריך לדעת שזה מחולק. בליבה זה אור גדול, ובחוץ זה חושך ענן וערפל. זה המציאות שלנו, זה כמו מתן תורה. כל החיים זה כמו מתן תורה. זה הדברים האלה של אנוכי מצווך היום. אם מסתכלים מבחוץ, רואים חושך ענן וערפל. כך הסתכלו בני ישראל למתן תורה כשהיא הייתה ברגע האמת. פחדו שהאיש תשרוף אותם, פחדו למות. אם היום מסתכלים פנימה, היום מתבוננים ומסתכלים פנימה, היו רואים את גודל השעה המדהימה של ניתן התורה לעולם. שזה משהו, כמה שיהיו יותר מתבוננים, היו יותר שמחים. הדבר הכי טוב שקרה לעולם הזה. ודאי. ברוך השם. המסקנה היא שאנחנו צריכים היום להתבונן. אתה מתבונן, אתה שמח. אתה יודע, זה הפירוש לפי דעתי של המילים, ליהודים הייתה אורה ושמחה ושמחה. מה זה הייתה? במיוחד לפי הפירוש שכתוב יקר זה שילין וחסון ומילה, אלה הם תמיד. אף אחד לא גזר שם לא על ברית מילה ולא על שילין ולא על יום טוב ולא על תורה. לא כתוב שלילדים הייתה תורה ותפילין, זה תמיד היה. הייתה להם תורה בלי אור,
הם פשוט, הייתה אור, אבל הם לא ראו את האור, הם ראו את החושך. אז הם היו עצובים. היה להם יום טוב, אבל בלי שמחה. היה שם תפילין, אבל בלי כבוד. היה שם ברית מילה, בלי ששון. הם חיו את המעטפת. וכשהם נכנסו לפורים, אז זה הפנימיות של הפנימיות. פתאום רואים, וואי, איך הייתה לי את האורה ולא ראיתי את האור שלה. פתאום אני רואה את האור של התורה. אדם מתחיל לרקוד. פתאום רואה את הססון של המילה. איזה נפלא וברית מילה עם הקדוש ברוך הוא. פתאום יש לו תפילין, הוא אומר, מה, זה לא סתם רצועות, זה שם השם יקרא עליך. לכן זה, פתאום תפסו את המהות, פתאום, כשהם תפסו את המהות, אז הסתבר זה כבר היה קודם. אז לא שמתי לב. זה פורים. לקלוט את הגודל הנפלא של האור שיש לך. קיים, קיים, קיים. את לא שמת לב, כי היית תרוד באמנים. כן, אה? הרבי יאלי יעקובוביץ, ראש ישיבת ההסדר בצפת איתנו. שלום, שלום וברכה, שלום מורנו הרב שמואל, שלום עליכם. ערב טוב וערב פורים שמח. ערב פורים שמח ומבורך מאוד מאוד מאוד, בעזרת השם. אני... הרב יעקובוביץ, דיברנו עכשיו על כך שתמיד היה אורה ושמחה ושמחה, כך לא שמו לב. יש בפורים את ה... עניין של דווקא, אדרבה, זה סוד גדול, יש לעם ישראל זה דבר מיוחד, שהוא עם של סוד, נכנס יין, יצא סוד, וזה גימטרי ה-70. זאת אומרת, לראות את מה שקורה בי בחוץ, ושכל העולם רואה אותו בעיני בשר, ועם ישראל מסתכל כאילו על חוט השדרה, על מערכת העצבים, על המוח, תקל בפנים, ואז הוא יודע מה יש ב... כמו שאומרים היום, קוראים לזה ההייטק, האומת ההייטק והסייבר, מסתכלים בפנים על, על ה... מה החוכמה שבתוך, מה הכוח מה שבתוך, שבתוך הכל. ואז באמת רואים שלא רק שה... לא רק שהתורה והמצוות זה שמחה כל כך גדולה, אורה ושמחה וששון ועיקר תורה ומילה, שמה לי שהרב אמר את זה במשפט האחרון, בפורים יכולים לראות שאפילו הכל, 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 הוא סוד גדול וברכה גדולה של הקדוש ברוך הוא. גם ושתי וגם המלך החשברוש וגם בקטן ותרש, וגם רצפת בת ושש ודר וסוחרת. ואפילו, אומרים את זה בשקט, יותר אפשר להגיד את זה עם כוס יין, ואני עכשיו לא עם כוס יין, אבל אפילו כלים שונים שזה נוגה, אפילו את זה אפשר להכניס בתוך פורים לתוך השמחה. אבל בשביל זה צריך קצת יין. אם אדם לא כתב את זה במגילה, לא יוצא את החובה. אם לא קרה את זה, נכון? לא קרה את זה, ואפילו אם לא קרה פרט אחד, מתוך כל יושבים ראשונה במלכות, קרוב אליו, אפילו יותר מזה, אם הוא קרא אותם למפרע, זאת אומרת, אם הוא קרא במקום קרשנה שצר על מטה תרשיש, על קרשנה, אדמת התרשיש, זה שינה את הסדר שלהם, למרות שהם זכו בפריימריז, לפי הסדר הזה, לפי המקורבים למלכות, ופתאום החלפתי בסדר שלהם, ראשונה במלכות, הקוראת המגילה למפרע, לא יצא, כאילו יש פה איזה משהו שהוא, מרן לומד את זה מתפילת 18, מאמירת הלל, מקריאת שמע, כאילו זה דברים מאוד מאוד מדויקים, יש מהלך מאוד ברור של אמונה, של שכר ועונש, ושל מהלך בתפילת 18, וזאת הדבר, גם המהלך של היושבים ראשונה במלכות, באמת בדרך כלל, באמת בדרך כלל, אין לנו מה לעשות בזה עניינים, מהעמודים האחוריים של העיתון, אפילו מהעמודים הקדמיים לא תמיד יש לנו לעשות עניינים, אבל בפורים הכל כל כך ענייני, יש סוד, יש סוד בהכל, וזה באמת פתאום הכל נהיה מבהיק מבריק ומסנזר מרוב אור. העולם דומה עליו כמישור אצל שיקור,
לא במובן השלילי ששום דבר לא חשוב, זה במובן ההפוך, שהכל כל כך חשוב. העניין הוא שמה שהרב יאל אומר על המגילה, נו. זה נכון על כל החיים. זאת אומרת, גם עכשיו, בפריימר יש ערך לכל אחד במקום שבו הוא נמצא. וזה חלק ממרקם הגאולה. אותם דברים שנראים לפעמים לא חשובים, נראים לפעמים שוליים, ממש לא, הם לא שוליים. הם חלק מבניין, זה כמו ש... בגוף האדם אין תא אחד מיותר, ואין עבר אחד מיותר. כך גם בעולם אין צמח אחד מיותר, ואין בעל חיים אחד מיותר, ואין תנועה אחת מיותרת. אלא מה, שאנחנו היום לא משכילים לראות את ההתחברות של כל הפרטים האלה למרקם הגדול. אבל כשאתה מסתכל בפרספקטיבה מאחורה, בטווח רחוק אתה פתאום מבין שהרבה דברים שנראו שוליים במהלך ההיסטוריה פתאום מקבלים אור מבהיק, פלאי כזה. אתה אומר, וואו, הנה, אני מתחיל להבין מה היה שם ומה היה שם. אני חושב שהיה לי איזשהו רעיון שחשבתי על המשמול. אני לא יודע, רב, אגידי אם הוא נשמע נכון או לא נכון, אבל חשבתי על ההקבלה בין חודש אלול לבין חודש אדר. שניהם זה חודש אחד לפני בריאת העולם, או שהעולם נברא בתשרי, לפי רבי אליעזר, או שהוא נברא בניסן, לפי רבי יהושע. ולשניהם יש חודש אחד שהוא מקדים את זה, וזה גם החודש השישי. כן, החודש השישי לפני, אם סופרים מתשרי, או אם סופרים מניסן, זה החודש השישי. וחשבתי על זה שבחודש אלול, הרב, אנחנו עומדים לפני הקדוש ברוך הוא, רגע לפני שהוא בורא את העולם, ואומרים לו, אתה יודע שמתברך, שלמרות שלא היינו לגמרי בסדר, אנחנו באמת באמת רוצים להיות בסדר. אנחנו מבקשים ממך סליחה, ומבקשים ממך חכמים, מסתכל לנו כאב על בנים, שיודע שגם הבנים לא היו 100%, הם לא באמת לא רוצים להיות 100%, הם לא באמת נפרדים. אז אנחנו עומדים לקדוש ברוך הוא ומבקשים ממנו סליחה. ובדה מסוימת, כאילו בפורים, בחודש אדר, כביכול הקדוש ברוך הוא מבקש מאיתנו ואומר לנו, יודעים שגם אם לא היה נראה שהכל היה כל כך בסדר, והכל היה כל כך מדויק, והכל היה באמת נראה, מקרב את הגאולה, אתם יודעים שאני כל הזמן אני מקרב את הגאולה. אתם יודעים שכל הזמן אני איתכם. אז כמו שבפורים אנחנו עומדים לקדוש ברוך הוא, אתה יודע שאנחנו כל הזמן היינו איתך, אפילו אם... לא לגמרי זה היה נראה, אז בחודש אדר, הקדוש ברוך הוא אומר לנו, אתם יודעים שכל הזמן אני איתכם, למרות שלא תמיד זה נראה. אפילו עשרת הטבעת של המן. נכון, ממחת נביאים לא הצליחו להגיע לדבר, וזה קשה קצת לשמוע את זה, אבל כמו ש... כן, אנחנו... כמו שבחודש אלול יש באמת בפנים איזושהי שמחה, כי אנחנו יודעים שבאמת באמת אנחנו איתך השם, וגם בחודש אדר מגיעה שמחה גדולה, עוד לפני הגאולה של חודש ניסן, כי אנחנו יודעים שבאמת באמת השם כל הזמן איתנו. יש איזה וורט מאוד יפה, אני מאוד אוהב אותו, של האדמור הזקן, בספר תורה אור, על הפסוקים הקסמים האלה במגילה של שישה חודשים בסמים ובתאם רוקי אנשים, שישה חודשים בצומן המור, ובזה הנערה באה אל המלך. אז כאילו זה באמת, זה פסוקים ממש מביכים ככה, כל התיאורים האלו. אז אומר אדמור הזקן שזה בעצם מה שקורה לנו. מחודש תשרי, אנחנו שישה חודשים בשמן המור ובסמים ובתאם רוקי אנשים, ועוד אנחנו עובדים את השם מחודש תשרי, שקיבלנו שנה חדשה, אנחנו נתראים, מילים בתוך התורה, טבולים בתוך התפילות, טבולים בתוך האמונה, בתוך המצוות שאנחנו עושים, עד כדי שהבושם כבר הופך להיות חלק מאיתנו. זאת אומרת, הנערה לא הייתה צריכה לשים על עצמה בושם, הגוף שלה בעצמו היה כבר חתיכה של בושם, אבל גם אנחנו כבר לא צריכים לשים על עצמנו את התורה ואת המצוות, כאילו לנסות ללבוש אותם כדי לבוא אל המלך, אלא זה כבר כל כך ספוק בנו, אנחנו יכולים בעצמנו לבוא אל המלך ולהגיד, זה כבר טבול, זה כבר הריח שלנו.
זה מה שקורה בשלושת החודשים, מתשרי עד פורים. זה מאוד יפה. אגב, אתה יודע, אני זוכר בעצמי, לפני אולי 40 שנה, כשלמדתי בישיבה את מסכת מגילה פעם ראשונה, וראיתי שכתוב שמר, שהעולים לתורה, המספר שלהם, 3, 5, 7, ולפי העוזרים של החשברוש, תגיד לעצמי, מה זה? איך יכול להיות? כתוב שם, מלכות הדערה, כן, מלכות הדרכיה. אמרתי, אלה, כשאתה רדמת התרשיש, מרס פרסליים ומוכן, מי אלה? שילכו לעזאזל. מה הם חשובים? מה, כאילו, אז נזכרתי שאין בעולם לבוז. באז לדבר ריחה ולא. אמרנו מזלזל. ואיבס בעיניו יש לו אח יד. ההפך מאמן זה חשיבות לכל דבר. אני זוכר את הכימרון שהיה לי, ואז אני מנסה לתרס את הקושייה הזאת. להבין את החשיבות שיש, שההפך מאמן זה ההפך מהאיבס בעיניו. גם דבר שנראה הכי שולי, הסריסים המשרתים בפני המלך אחשוורוש, שנראה ממש תיאור, כמו שאמרת, חסר פעם בתועלת. לא, זה שיקוף של מלכות הדעה של הדרכיה. זה הסתכלות מאוד מדהימה על העולם. פתאום כל דבר מקבל חשיבות וערך, אז אתה מלא שמחה. אתה מלא חשיבות וערך, אז איך אני לא אשמח? הרב, אני חושב שזה ממש הניצחון על המלאק. גם אצלנו, גם בנפש וגם בדור שלנו. הניצחון על המלאק, כי המלאק אומר, תעזוב, תן לקדוש ברוך הוא את אשר לקדוש ברוך הוא, תן לחיים את אשר לחיים, והמלאק זה בדיוק הפוך מכל מעשיך היו לשם שמיים. זה מקוצץ, עד על כסייה, מרשיר את הקדוש ברוך הוא עם יוד קי למעלה, וזו קי מתהפך ומתבלבל בעולם הזה, וזה נראה כאילו העולם נתון לשליטה של הכוח ושל העושר ושל האבולוציה החזק שורד. אנחנו אומרים, לא, יש פה באמת משהו מאוד משמעות, מאוד חשוב לי שנמצא, שורש אמיתי, אלוקי שנמצא בכל העולם. זאת הרב אמר על, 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 על המן שאומר, וכל זה איננו שווה לי, אז זה בדיוק, בסופי האותיות הללו, רמון שם הוויה, וכל זה איננו שווה לי, ומאופך יוד קי וו קי, בסופי התיבות. אז אם קוראים את יוד קי וו קי לפי הסדר, אז יוצא שהמילים הנכונות של סדר של שם הוויה ברוך הוא, הוא לי שווה איננו זה. זאת אומרת, אמן, דבר אחד לא מסתדר לו, הכל נראה לו חסר משמעות. ולנו זה בדיוק הפוך, לנו שווה מאוד איננו זה, גם מה שהוא לא כאילו שווה, לנו זה מאוד מאוד שווה. זה סדר שם הוויה הנכון. לי שווה איננו זה. זה ממש הניצחון על המלאק. זה מתאים לממש ערב שבת זכור, מתאים מאוד. איך... וגם הפירוש הרגיל של יבוא המלך והמן היום, שאתה אומר, זה גילוי שם הוויה בראשי תיבות, אתה אומר, רגע, על מה אנחנו מדברים? על המלך החשברות ועל המן, הם מרכיבים את שם הוויה. ועל מה? בזוי. שיבוא למשתה. מה היה שם במשתה? איך נראה משתה כזה? זה לא משתה עם דברי תורה. זה לא משתה עם... בקושי הקשר שם. מה יש שם? וזה מגלה שם השם ביושר. זה וגם חרבונה, נשמע כמו חורבן, כן? גם מה שנראה כמו חורבן, הוא בסוף זכור לטוב. חרבונה כמו חרב בונה.
העומק מאחורי המילים. חרב בונה. חרב מרחיבה. ובוחרת. ומחברת. הרב, איפה זה נמצא היום לפני שבת זכור? איזה עבודה הרב ממליץ לנו ככה לזכור ולא לשכוח את המלאק? ולאן זה לוקח אותנו? אני בחודשים האלה מאוד שמח שאני רואה את שקיעת המלאק של שנמצא באיראן. אתה רואה איך הם בתהליך ארוך הולכים ושוקעים ושוקעים ושוקעים. זה ממש מלחמה להשם והמלאק. ואם אתה מסתכל טיפה יותר רחב, אז גרמניה הנאצית בדור שלנו קמה בכל רעש גדול, נראה כי היא הולכת לכבוש את כל העולם, כולל את אמריקה, ואיך היא קרסה, ממש מגילת אסתר מול עינינו. כל הסיפור של גרמניה הנאצית זה מגילת אסתר לגמרי, מתחילה ועד סוף. אני חושב שתכתוב על זה מגילה. וגם כל מה שבאמצע. כל הכוחות האלה של השליחים של עשרת בני המן, לא המן עצמו, שהם מסתובבים בעולם. הם קיימים. וגם אותם תולים על עץ. כל העשרה האלה שניסו למנוע את חזרת עם ישראל לארץ ישראל, שהם נחשבים כעשרת בני המן, עשרה כוחות בעולם. אתה רואה שבדור שלנו כל העשרה האלה קיימים וכולם נחשבים. מעכבים פה, מעכבים שם. כמו שהיה בימי מרדכי, כמו שהיה בימי מרדכי ואסתר. הם מצליחים לעכב קצת. מצליחים לעשור לחלק מהזמן את התהליך. אבל בשורה האחרונה לא מצליחים. לא רק שלא מצליחים, תולים אותם. אומנם לא באותו יום שתולים את אביהם. אבל כן, זה עצירת כל המפריעים והמסתינים בגבולתם של ישראל. זה ממש קורה בדורנו. זה ממש קורה. ואנחנו עכשיו שם. ואת מגילת אסתר זה לא סיפור היסטורי של פעם. גם קראתי באיזה משהו, מישהו אומר שקורא את המגל מפרע, מה שהזכרת לנו קודם הרב. הכוונה מי שחושב שזה היה פעם. שיהיה. מי שלא מבין, זה עבר, הווה ועתיד. בדיוק. מי שלא מבין שזה הווה, לא יצא. אנחנו ממש מרגישים. אני אמרתי לרב אבי, ששואלים אותי אתמול, אבל זאת שאלה קבועה, בטח אתה הרב אייל נשאל לזה הרבה פעמים. אמרו לי, הרב, אני אמור להיות בפורים ובצבא. איזה באסה, מה אני אעשה? לא קריאת מגילה, לא ריקודים, לא... כל מיני שאלות כאלה. ואני אומר לו... מה הרב עונה להם? קודם כל אמרתי לו, אני מקנה בך. באסה, אנחנו מוכרים את המלאק עם קפצונים, ואתה מוכר את המלאק עם פידלונטט. אין לך יותר מחיית המלאק מאשר המקום שאתה נמצא, וגם זה רק אימונים. וגם אם זה רק בטש, רק הפחדה של העמלקים, זה גם חלק מהמגילה, מה זה הצלפת המן על עץ גבוה 50 אמה? ליצור פחד בקרב כל הרשעים שיראו את המן גבוה תלוי, אתה לא עושה כלום בפועל, אחרים עושים את זה, אבל זה עושה את העבודה. גם היום, יש את המסובב עם נגמש על גבול, לא עושה כלום, לא ירית עירייה אחת, רק נסעת להנעתך, ראית את הנוף, חזרת לבסיס, היפלת עליהם עם עצה בפחד, זה חלק מהמגילה. אני אומר להם, אתם לא קוראים את המגילה, אתם כותבים את המגילה.
מדהים. הם לפעמים חושבים שאני סתם מנחם אותם מתחומים של מילים. זה לא מבינים כמה שהאמת אותי, אמת גדולה מהאמת לאמיתה. כן. אבל יאללה, אתה כראש שיבת הסדר, מה הרב אומר לבני תורה שלו שנמצאים בצבא? קודם כל, זו שאלה שקורית כל שנה, אין שנה שאני זוכר שהיא לא עולה השאלה הזאת, וזה באמת, תלמידים בישיבות, הם באמת מבינים את המשמעות הזאת שכתוב בזוהר הקדוש, שפורים כפורים. זאת אומרת שיום הכיפור הוא כמו הפורים, והם יודעים שבפורים יש בישיבות מדרגה של דבקות כזו בקדוש ברוך הוא, ודיבוק חברים ותפילות כאלה ודמעות כאלה ושמחה כזו, באמת אנשים באמת ביום כיפור לא מגיעים למדרגה כזאת, באמת כזאת היא אחדות עם הקדוש ברוך הוא. וברוך הוא חושב לעצמו, אני לא יכול אפילו לעשות סעודה, ואני כל היום כמו שהרב אמר על איזה בטש נוסע על הציר, וכמובן שעשו בצבא לשתות יין או שום אלכוהול, וכאילו הוא אומר לו, מה אני, איך אני אפסס את היום הנורא והנשגב הזה? אז קודם כל, זה קשה מאוד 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 לבחורי ישיבה. זה פער מאוד גדול בין פורים בישיבות לבין פורים בצבא. כי בפקודות מטכ"ל אין הכרה ביום הזה. אין הכרה. חוץ משהו שנותנים לך 10 דקות לקרוא מגילה, ואיזה סעודה, כלום, אין הכרה ליום הזה. זה חבל, כי באמת זה יכול להיות נקודת כוח עצומה לחיילים. לא אומר להשתתו, ממש להשתכר, אבל אם בצבא היה נותנים יותר כבוד לפורים, אני חושב שזה היה טוב גם לצבא, כי כמו שהרב אמר, בפורים זה להבין שאנחנו עם מיוחד, ויש לנו מלחמה עם המלכים, שהם לא מכירים בכך שהקדוש ברוך הוא נמצא בארץ, שלא מכירים בכך שהעולם הוא חשוב, שהאיש חשוב, שהאישה חשובה, שהילד חשוב, שהעבודה חשובה, שהחיים הם בעלי משמעות טובה ואלוקית, ולא רק לשרוד את העולם, לעבור אותו וליהנות ממנו בסוף, או ביולי-אוגוסט. שבאמת העולם הוא מלא באור, מבפנים, יש לנו עם מאוד מאוד מיוחד, אנחנו באמת חיים ככה. אנחנו מסוגלים לזה. ואם היינו יודעים שזה יש לנו ייחודיות במלחמה עם המלאק, והיינו שמחים מהתפקיד המיוחד הזה שלנו, והאהבה הגדולה של השם אלינו, אני חושב שהיינו מנצחים יותר בקלות את המלחמות. בכל אופן, אני אומר לתלמידים בדיוק כמו שהרב אמר, אומר, תשמעו, הרי זה כל העניין של פורים בסוף. העניין של פורים זה בסוף לראות את השם באמת בכל דבר, ובאמת בכל מצב, ולדעת שהמן, זה גם אמן הרשע. זה מזכיר לי שפעם, זה מזכיר לי סיפור הרב מצחיק, שפעם בחור אחד בישיבה חוזר מתפילת שחרית, ובתפילת את אבוהב, הוא שומע בצפת? בצפת, כן. הוא שומע שזה זקן, אחרי התפילה אומר את עשרת הזכירות, שציווה לנו לזכור את יציאת מצרים, שציווה לנו לזכור את עמוד הר סיני, ושתיבלנו לזכור את המלאק, ושתיבלנו לזכור אחד מהסרט הזכירות, זה את מעשה המן. זאת אומרת שירד עלינו מן מן השמיים, כן? אז הוא לא עושה, זה יצא לנו את מעשה המן, אבל הוא כזה אומר, מח שמו. נורא צורה צחקתי, כאילו, הבלבול הזה בין המן שירד מהשמיים, והוא לחם קדוש, לבין המן הרשע, זה כאילו מתבקש. ובאמת... עד לא ידע. מה? עד לא ידע. זה ממש עד לא ידע, אני פשוט משפחתי מצחוק. אז אני חושב שבאמת זה אותה נקודה, כי הלחם ירד מן השמיים, הוא נקרא מן, כי לא ידעו מהו. זה משהו שאתה לא יודע לגמרי מה זה, יותר מדי פנימי, זה כמו לחם אבירים, זה הפנימיות של האוכל, פנימיות של הלחם. וגם המן, אתה כאילו יודע מי הוא, אתה מסבן אותו ואתה אומר, זה הבן אדם הזה, והוא רשע, וזה, אתה לא יודע באמת מה יש לו. כן. וגם זה לך מן השמיים. אז גם אתה לא יודע באמת מה קורה לך בעולם, ומה עובר עליך, ואיפה השם שם אותך, ולמה זה צריך להיות דווקא ככה. אבל הכל, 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 הוא לחם מן השמיים. וציווה עלינו לזכור את מעשה המן.
וזה מה שאני אומר לבחורים. אשריך הרב אייל, הרב אייל יעקובוביץ', ראש ישיבת ההסדר בצפת, עם תלמידים מתוקים מדבש. אני מקנה בפורים בצפת, ממש. שכוח גדול, תודה רבה, ערב טוב, שבת שלום. להתראות. להתראות הרב. הרב שמואל, אנחנו עכשיו נמשיך עם הרב דוד אמיתי, ראש ישיבת ההסדר, ראש ישיבת ההסדר, ראש ישיבה גבוהה בתפוח, יהיה איתנו עוד רגע. אבל הרב, זה לקחת שולחן סעודת פורים ולהביא את הממתקים האלה, את הממתקים האלה ששמענו עכשיו מהרב אייל, שמענו עכשיו מהרב שמואל, נשמע עכשיו מרב דוד אמיתי וגם הרב שמואל עוד פעם, להביא את הממתקים האלה לשולחן סעודת פורים, זה הופך את השולחן, זה המתאמים. אנחנו נגיד ערב טוב לרב דוד אמיתי, ראש ישיבת תפוח. שלום וברכה. מה שלום הרב? שלום הרב. ברוך השם. מעולה, אנחנו פה עם מורנו ורבנו הרב שמואל אליהו רבר של העיר צפת, ואנחנו מפזרים ממתקים ומטעמים לשולחנות של סעודת פורים. שיחם ישראל. יש לך כמה ממתקים מתפוח? בוא נתחיל עם איזה מתאבן קטן שיעשה חשק. ידוע שהמלאק העניין שלו אשר קרחה בדרך לשון קרירות, לשון מקרה. שאיך מקררים את האדם באמונה ותחושה שהכל הוא במקריות הכל קורה. ככה המן מספר את כל אשר קרה הוא. הכל במקרה, אין פה איזה סדר אחד. המן, זה המקצוע שלו, הוא ספר. ספר, העבודה שלו להפריד את ה... להפריד משיער לשיערות. שלא יהיה משהו אחד מחובר, אלא כל אחד בפני עצמו. כל אירוע בפני עצמו, כאילו דברים לא קשורים. ואנחנו לא ספרים, אצלנו ונכתב בספר. הכל זה סיפור אחד, לכן אומר לויצר מרדיצ'ב, חייבים לקרוא את המגילה לפי הסדר. קורא למפריע, לא יצא. הכל פה זה תוכנית אלוקית שלב אחרי שלב אחרי שלב. אין שם השם במגילה, אי אפשר לראות את הקדוש ברוך הוא ממש עושה ניסים, כמו בפסח. איך יש כן שם השם? בראשי תיבות. יבוא המלך והמן היום, ראשי תיבות, י"ו ו"ה. וכל זה איננו שובר לי, סופי תיבות, י"ו ו"ה. מסביר לויצר מרדיצ'ב, מה זה ראשי תיבות? אתה רוצה לראות את הקדוש ברוך הוא? זה כבר לא התגלות של פסח, של ניסים גלויים, זה רק דרך ראשי תיבות. כלומר, דרך תהליך, דרך סיפור. אם תדע לצרף את הסיפורים ביחד, תוכל לראות את הקדוש ברוך הוא. כל אחד לפי רוחב דעתו ועומק עיונו, יכול לראות ראשי תיבות יותר ארוכים. נסביר, יש לקדוש ברוך הוא הרבה שמות. י' קי, י' קי ו' קי. יש שם מן בית אותיות, שם עין בית אותיות. וגם כל התורה יש שמותיו של הקדוש ברוך הוא. וכל יהודי עוד בתורה, אז כל יהודי יש עליו זה. עוד מהראשי תיבות של השם האלוקי. ככל שאתה רואה יותר מבט יותר רוח, אפשר לראות יותר ראשי תיבות. כלומר, יש כאלה, רואים את הקדוש ברוך הוא רק שהוא מפורש. רק שזה ממש מפירוש, רואים את הים נקרא לשניים. יש כאלה, רואים קצת יותר ארוך. הייתי באיזה מקום, זלתי ממנו, ואחרי 5 דקות אותו מקום קרה איזה אסון, אז אני אומר לעצמי, הנה, קדוש ברוך הוא שלח אותי לזה בשביל להציל אותי. אבל אם זה אחרי שעתיים, קשה לאדם לצרף את זה. אז יש כאלה רואים את המגילה מאוד בקטן, שהגזרה זה כי המסננו מהסעודה בתחילת המגילה, סעודה שמוצאים את כלי המקדש, והמלצר אומר לך, אתה רוצה אופו שניצל עם מזלג עם בית המקדש, ואם אתה יכול ליהנות שם יש לך בעיה. בסוף המגילה הם צמים, ומתקנים את החטא של הסעודה, ואז מגיעה הגאולה. יש כאלה רואים, זה מתחיל הרבה לפני, זה מתחיל להשתחוו לצלם של נבוכדנצר, והתיקון הוא פה, מרדכי לא יחב ולא ישתחווה. יש כאלה אומרים, זה הרבה יותר ארוך, זה הכל מתחיל משאול, שחמל על הגג, ואז את מלכותו נותנים לרעו הטוב ממנו, ככה גם פה, מלכותה לרעותה הטובה ממנה, והגג יצא אמן הרשע, לכן פה התיקון במגילה, ובביזה לא שלחו את ידם. יש כאלה אומרים, זה הרבה יותר ארוך, הראשי תיבות, הכל מתחיל מיעקב ועשיו, שיעקב מתחפש פעם ראשונה בהיסטוריה, ולוקח את הברכות, ואז עשיו זועק זעקה גדולה ומרה, ולכן גם מרדכי זועק זעקה גדולה ומרה. המקובלים, העמקנים הגדולים אומרים הכל מתחיל בכלל מחטא אדם הראשון, אמן מן התורה מניין, כמו שאומרת הגמרא, אמן מן התורה שנאמר אמין העץ. הכל מתחיל מעץ הדעת טוב ורע, ופורים צריך להסתדל שלא יודע בין טוב לרע.
כל אחד לפי רוחב דעתו רואה את המציאות, יכול לראות איך דברים קשורים להמון המון המון סיפורים, והכל הוא סיפור אחד, נכתב בספר. אומר רבי יצחק הרמה, מגילת אסתר היא גזרי עיתונים של המלכות הפרסית, עיתונים של 10 שנים. היה אירוע בשנת 3 למולכו המלך עשה משתה, שם הוא זרק את המלכה הישנה. אחרי 4 שנים הגיע איזה מלכה חדשה, קוראים לה אסתר. עוד כמה זמן היה איזה סיפור מקטן ותרש. עוד 5 שנים עוברות, המן הרשע מוציא גזרה. כל דבר קורה בפני עצמו. רק ברוח הקודש עדו לברר את זה, איך כל הסיפורים, גם העיתון של היום בבוקר, יש בו כמה שורות ממגילת הגאולה העתידה. שאז נדע להבין איזה שלב שהיה משהו של חול לגמרי. אז ידעו לחבר את הכל, כמו שאנשים תבואו את העיזים, כתוב שם תבואו למשכן על העיזים, בלי לספר, בלי להפריד. הכל מחובר. ומי שיש לו מבט כזה בבית של פורים, יכול לראות הקדוש ברוך הוא גם עכשיו. דוגמה, לפני יותר מ-10 שנים, נחרטה הברית בין אוסטרו-הונגריה לבין טורקיה. ואז תפרש ע"ד 1914 למניינם, נרצח יורש העצר האוסטרו-הונגרי בסרביה, נפתחה מלחמה בין צרפת לבין אוסטרו-הונגריה. אז האנגלים באו לעזור לצרפתים, אז הטורקים באו לעזור לאוסטרו-הונגרים בגלל הברית ההיא. אז לכן האנגלים והטורקים התחילו לריב. ואז האנגלים כבשו את הארץ, בהמשך הצהרת בלפור, בהמשך שלב אחרי שלב, הכל לגאולתם של ישראל. אבל זה לא ניסים נגלים, לא רואים את זה, זה לא כמו... בדרך הטבע כזה. הכל בדרך הטבע. אמר את כל מה שאמרתי עד עכשיו, החידושי הרים מגור, אמר את זה במשפט אחד. אמר, נכנס יהודי לבית המדרש של שושן הבירה, באמצע סדר בוקר. אמר, שמעתם מה היה בארמון, פדיחות, המלך התעצבן על המלכה, היה שם סיפור לא נעים, זרק את המלכה. אמרו לו, שתוק, זה ישיבה פה, מה אתה מדבל במוח עם דברים כאלה? שם ירחם. ואחרי 10 שנים הם הבינו שמה שהוא סיפר, זה פרק א' במגילת אסתר. סיפורים של העולם, בסוף הקדוש ברוך הוא, הראשי תיבות האלוקיות, זה דרך כל מיני מקרים במציאות. ואנחנו גם הראשי תיבות הם עלינו, על גבינו. זה העיניים של פורים. אף שמואל, איך אנחנו לומדים מפורים לקחת את העיניים האלה לכל השנה? שאלה קשה. צריך לזכור, זה מצוות זכור, מה זה זכור? זכור, אתה לא יכול לפתת את כל הספר שמספר עליו הרב דוד אמיתי, אתה לא יכול להבין אותו אם אתה לא זוכר בדף 100 את מה שקראת בדף 1, וכן זה הדרך, רק כשאתה זוכר, אז אתה מצליח לראות את הסיפור המדהים במכלול הגדול. זה גם מה שנדרש מעם ישראל ביציאת מצרים. כל הסיפור של המלך מגיע כשהם שואלים מה יש שם בקרבנו עם עין. אומר להם משה, מה זאת אומרת? תסתכלו על הסיפור, מתחילתו ועד סופו, לא מתחילתו הכוונה מתחילת 10 מכות. והתורה כשהתורה מספרת ליציאת מצרים, היא אומרת 430 שנה. אפילו לא 400 שנה. 430, תתחיל, תסתכל עליו מברית בין הבתרים. אז תבין מה, תבין שיש, זה הכל פה מהלך אלוקי. זה כל המטרה. תסתכל, כשאתה מסתכל, זה כל ספר הנבואה. כשאתה מסתכל על המציאות של היום, מי ספר בראשית, ומי ספר דברים, ומי ספר ישעיהו, ומי ספר חזקאל. אתה מחבר את זה למה שקורה היום, אתה אומר, וואו, הנה. הנה, הנה ראשית תיבות של שם השם, במציאות של ימינו היום. קיצור, יש לנו מה לשאוב מפורים, ובאמת להביא השראה לכל השנה. כן, רב דוד. אבל למלק, זה אולי היה מלחמה שלו להשכיח ממנו. בא יהודי לרבי מקרוצק, אמר לו, איך זוכרים דברי תורה? אמר לו, תמחה את זכר המלק, אז לא תשכח. איך הוא משכיח? חסר ככה, כשהדברים הם בקרירות. כשאתה שומע את הרב שמואל אליהו, מדבר בהתלהבות על איזה משהו. הוא אומר לך, תראה מה שאנחנו רואים פה עכשיו, זה מה שהנביאים התכוונו, זה מה שהנבואה, הנה היא פה. כשאומר את זה בהתלהבות, אתה נכנס אל הלב, וכשלא אומרים זה משהו קר, בתור משהו היסטורי כזה, אז זה לא נכנס ללב. אני אוהב להגיד שרק כשמשהו חם, הוא מכניס טעמים. בשביל שכלי יהיה בשרי או חלבי, צריך שיהיה בו משהו בשרי או חלבי רותח, שזה יהיה בוער, ואז זה נכנס לתוך הצפנות.
המלאק הוא, הוא זה התפקיד שלו לקרש, שלא, ש, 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 שככה נשכח. אמרו יפה, ישראל, אם מורידים מהמילה ישראל, את האלף והשין, את האש, נשאר ריש למדיוד גימטריה המלאק. המלאק זה בדיוק ישראל בלי האש. אפשר ככה בדרך, לקרר את האמבט יערות תחת, שלא אתה מתלהב, אומר לך, בסדר, נו, זה במקרה, בסדר. פה צירופי מקרים, אל תעשה מכל דבר עניין. אל תחבר כל מקרה לסיפור הגדול. הוא מספר את זה. שלא מספר, הוא חותך לך את זה, זה סיפור שם, זה סיפור פה. אז אחרי שנייה שוכחים אותו, זה היה אתמול בעיתון, זה היה מחר בעיתון, וכל אחד עובד בפני עצמו. והמלאק אומרים לשון מליקל. להפריד ולמין המוח ללב, הרב הוא מסביר שיצאנו מצרים מלא התלהבות הלב. אחרי המכות, אחרי קריאת ים סוף, מלא שירה. לפני שמקבלים את התורה בשכל, שם המלאק מגיע למלוק אותנו, להפריד בין המוח ללב. שהכל יהיה בשכל קר, בלי אש. ומתחילים את פורים מחצית השקל, כמו שהמדרש אומר, מטבע של אש, הראה הקדוש ברוך הוא, משה רבנו. לא משנה כמה אתה נותן, משנה כמה אש יש לך. גם אירוע מאוד קטן אם אתה... אתה מסתכל עליו בהתלהבות, אתה יכול לראות איך הוא מחובר לשם הגדול, למציאות הגדולה. זה באמת שמסתכלים בקטן, אז כל דבר הוא לא נראה חשוב. אתה לא מבין את המשמעות של אותו בורג בכל המטוס הענק הזה. אתה חושב שהוא תפל. חכמים אמרו שהסיפור של מגילת אסתר הוא תיקון של מערכת המשפט. הכל מתחיל שם במשפט, חזות של משפט, שבא חשברוש ואומר, טוב, המלכה חטאה, מה נעשה? ואז הם מחוקקים חוק למפרע. אם המלכה לא תבוא, אז נעשה חוק גדול. וכן זה הדרך, זאת אומרת, יש שם מערכת משפט, היא נראית הכי מסודרת, חוק, כתב השם, כתב השם המלך ו... נחתם בטבעת המלך, אין להשיב, כולם בחוק, וגם המלך מחויב לחוקים. זה חזות של משפט, אבל בפועל, חכמנו אמרו, בשביל להרוג את המלכה, כדאי לנסות של המלכה הבשתי. וכשהוא צריך להרוג את כל האומה, הוא לא מתייעץ עם הסרסים והשרים, ורואה פני המלך. עושים הסכם בתוך כדי משתה, משתכרים, הוא ואמר, ומשמידים אומה שלמה. זה מערכת משפט קלוקלת. התיקון שלה הוא למעשה הכנה לבית שני. והתיקון שלי, תיקון שלי, זה כשמשה, שבמקום שיהיה מלכות משפט עוול, שהחותם של החוקים בידי המן, החותם, הטבעת, עוברת לידי מרדכי, ואז נחקק חוק שנקרא פורים ועוד חוקים טובים אחרים. זה המציאות, מערכת משפט נתקנת. וזה מה שישעיהו אומר. ישעיהו אומר בפרק א', בלי מערכת משפט מתוקנת אין בית מקדש. וגם בימינו זה ככה. אתה רואה את תיקון מערכת המשפט, אתה מבין שבית המקדש מתקרב. לכן גם פרשת משפטים נבעה לפני פרשת תרומת הצווה. זה הפרשיות של השבוע. זה הפרשיות של החיים שלנו. תיקון מערכת המשפט, גם במגילה, הוא בסיס לבית שני. זה מה שישעיהו אומר, גם אנחנו. ציון במשפט ייפדה ושווה בצדקה. ונערו אליו כל הגויים. אם אתה תעשה, יבוא אור לכל העולם. זה מה שקרה במגילה. וזה מה שקורה בימינו. זה לא שיש פה זה לקוח בין יריב לוין ויאיר לפיד. זה האנשים שבפועל אלה מובילים את הסיפור של תיקון מערכת המשפט, עוד צד בתיקון מערכת המשפט, כדי שבסיפור שדבר עליו רב דוד, בפרק האחרון מופיע לך, או אחד לפני האחרון, מופיע שם בית מקדש, וזה הכל חלק מסיפור אחד גדול. הישיבות שיש עכשיו כנסת, שאתה אומר, זה פוליטיקה. זה לא חביבי, זה חלק ממה שתהיה המגילה של הגאולה. יצא צריך לראות מה שקורה בכנסת, לשמוח. הרב שמואל, אי אפשר לדבר איתכם בלי להגיד משהו על אחדות. על אהבת ישראל.
מרגלית יקרה מאוד. זה כל עניין פורים, עניין אחדות, איש לרעהו, מתנות לאביונים. יש במדרש, המשתה הראשון היה 180 יום. מתי הוא התחיל? בשנת 3 למולכו. אחשוורוש, הוא מחזיק מצור מלך כשר, אומר המדרש, הוא התחיל את זה בראש חודש ניסן, ואחד בניסן ראש השנה למלכים. 180 יום, מאלף ניסן, זה חצי שנה בדיוק, 6 חודשים, אז זה לא בדיוק ראש השנה, כי יש 3 חודשים חסרים בחצי שנה, וג' בתשרי. עוד משתה שני, 7 ימים, עד יום הכיפורים. מוציא בגדי כהן גדול, כלי המקדש אומר, אני אהרון הכהן, אני איש אהבה הגדול, אצלי אין הבדלים, לעשות כרצון איש ואיש, כולם שווים, כביכול, הוא ממש איש לשלום הגדול, אחשוורוש. אצלו יש מקום לכל מדינה, לכל עם. ופורים, אנחנו צריכים לקחת חזרה את בגדי הכהן הגדול אלינו. זה הפורים כפורים. לחזור לעבודת הקטורת, זה הכל קשור ביחד, גם החל בינה, פושעי ישראל, כולם בסוף, באחדות אחת, דקה מן הדקה. אז ממש, זה לא סתם שאמרו פורים כפורים, מה שכתוב בדברי הזוהר. זה ממש הוא. זה העבודה של החשבירוש הייתה, להראות כאילו, כביכול, אני איש האחדות, לטשטש את כל הזהויות, לא משנה מזה עמי, לא משנה, כולם אותו דבר, כולם שווים. והבירור שלנו זה להראות את האהבה בשורשה, את אהבת אמת. כי בסוף כל העלילות נגד עם ישראל הם עם פוזר מפורד בין העמים. אנחנו חייבים להוכיח אחרת. ככה כי יקר אומר שהכוח של המן זה שאנחנו מפורדים, ויבוא המלך מלכם ישראל ברפידים, אומר כי יקר אותיות פרידים. כשמפרדים, כתוב שהמלך דומה לזבוב. ככה המדרש אומר שזבוב לא יכול לפגוע בבן אדם. לא יכול להציק לו קצת, אלא אם כן האחדות של האור נפגמת, יש איזה קרע באור, ואז... נכנס ויכול לסיים ולפגוע בו. הרב סולובייצ'י כותב שזה הקטע של כל הפוישט. למה בפורים צריך לכל הפוישט אתה צריך לתת לו צדקה? מכיוון שההלכה הזאת היא כדי להראות שיש עם ישראל מאוחד. אני לא שואל שאלות. בעיקר שאתה נתתי לך, זה אחדות בעם ישראל. יש איזה משהו שהוא דומה לאחדות של אחשוורוש, כאילו יש מקום לכולם, כאילו כולם שווים, אנחנו עושים את זה בתוך עם ישראל. ולכן במגילת אסתר, אומרים ששני קולות נשמעים ביחד, ודרך כלל שני קולות, תראה קל אלא משתעמם את הגמרא. אבל במגילת אסתר אפשר לקרוא שני בעלי קוראים ביחד. כי דבר חביב, אפשר לשמוע את כל הקולות. יש שירה, כמו סוף מסכת מגילה, לקרוא בנעימה ושירה וזמרה. ממילא ככל שיש יותר קולות ויותר כלים, זה מעשיר את זה. וככה הגמרא יפה במסכת מגילה, למה... אסתר הזמינה את אחשוורוש והמן למשתה ביחד, מה היא תכננה? מה מביאה שם למעלה מ10 הסברים? ואז שואלים את אליהו הנביא, מה באמת אסתר התכוונה? אומר אליהו הנביא, ככולו תנאי וככולו אמוראי. כולם צודקים. לכל אחד יש נקודת אמת במה שהוא אמר. זה אהבת חינם, חינם מלשון החן שלהם, חינם. לכל אחד גם לא מסכים איתו, יש בו חן, יש איזה חן שיש לו. הוא מביא איזה נקודה אמיתית, יש לו מקום גם בקודש. מדהים. הרב שמואל, יש לנו עוד 4 דקות. נשמע אתכם בשמע הרב דוד. אני נהנה בינתיים משניכם. הרב שמואל, את חטאי אני מזכיר היום, שיעורים לפני פורים תמיד אני מזכיר משהו ממכם. אוה. אבל אני אומר אותו, מדבר באבא ומדבר נגד. אז בואו נקבל את האישור שלכם לאיך שאני מציג את זה. וזה למחצית שקל הספרדים נוהגים לתת את הסכום של מחצית השקל, אשכנזים חצי דולר, חצי רובל, חצי שקל, הרי מהמחמר 3 חצאים, 3 מחציות, שקל וחצי. ויש על זה כל מיני הסברים. אז אני אומר הסבר כזה, שאני ממליץ גם לספרדים, לא להעביר בביט או בפייבוקס או בבנקאית, אלא ממש לתת 3 מחציות, חלק מהסכום שיהיה במחציות ממש, אבל גם לתת שקל וחצי. מטבע של שקל, מטבע של חצי, נסביר. מצד אחד, הקדוש ברוך הוא שלם, אין לו חיסרון. מצד שני, שואלים
מתקדמונים, אם הוא שלם, אז הוא לא יכול להתקדם. אז הוא חסר את יכולת ההתקדמות. אז אומרים, הוא שלם וחצי, הוא גם שלם וגם חצי, אני לא מבין את זה בדיוק, אבל זה לעניינים, לאנשים עמוקים ממני. אבל אנחנו צריכים לדבק עם מידותיו להיות שקל וחצי, שלם וחצי. מה זה אומר? שאלו את הרבי מלובביץ' פעם, איזה עיתונאי ראיין אותו, אומר לו, רבי, אתה אדם שמח? אומר לו, אני שמח, אבל אף פעם אני לא מרוצה. להצליח להיות גם שמח וגם לא מרוצה, בדרך כלל יש את אנשי השלם, אני אומר להם. הרב שמואל אליהו, כשאתה מדבר איתו, אתה מרגיש המציאות שלמה, עם ישראל חוזר בתשובה, כל העולם הולך לתיקון, אתה יוצא לפעמים משיחה ששמעת את הרב שמואל, שזהו, אוטוטו, משיח עוד שנייה, הגאולה השלמה. אחר כך אתה בוטח את החלון ואתה רואה שיש גם הרבה חסרונות במציאות. ויש את אנשי החצי, שכל הזמן רואים הכל מקולקל, הכל פגום, כל המערכות רעות וריקובות. ואנשי השלם אומרים להם, מה אתם מתלוננים? לפני 80 שנה היינו באושבי. אתה אומר לו, בסדר, היינו באושבי, צבא עכשיו, גם דברים קטעים מקולקלים. להצליח להיות שלם וחצי זה העניין של פורים. מצד אחד, יהיה בסדר, אם לא דרכי חסטר, רווח והצלה עם מקום אחר. מורדכי ידע את כל אשר נעשה, ידע שיהיה בסדר. בכל מקרה הקדוש ברוך הוא פועל לישועות לעם ישראל. כששוטים, מבינים שלא נוהגים, לא אתה נוהג באוטו. יש מישהו אחר שנוהג באוטו. אתה יכול ללכת לישון, לא כמו ראש השנה. תרדם, הכל בסדר, איתך ובלעדיך. מצד שני, בדיוק הפוך. הכל בכוח, בלי נס גלוי, הכל בדרך הטבע, הכל דרך מסירות טבע של מרדכי ואסתר. הכל בצומות והתניות של עם ישראל. להשתדל כאילו אין הבטחה, ולבטוח כאילו אין השתדלות. את שני הדברים ביחד, להיות שקל וחצי, זה המשימה של פורים. קנינו. אז כמה הרב נותן לשנה ואיך? לעצמנו, אצל הרב אליהו זה הכי מחמירים. נכון. נותנים גם את, גם את העבלת הסוכן וגם את המעם. הרב אליהו אומר, 30, עם כל ה... תתארגן, הרב בבית למקדש, שנותנים את זה יחד עם כלבון, הם נותנים את זה... לא רק את המחצת השקל. בכלל בימי בית שני הם נותנים הרבה יותר. והיום, ערך הכסף ירד. הכסף הוא לא כמו שהיה פעם. פעם כסף היה, אתה יכול לקנות במחצת השקל, אתה יכול לגדול לקנות גדי. היום ממש הלך לקנות. פלאפל. אבל בעזר השם, הערך יחזור. הערך של ה... כסף. כן, היום ברוך השם, היום למה יש לך ערך? רוב הכלכלה היום זה בכלל לא בכסף. ובמילים. אפילו לא במילים, בביטים. כן. תודה רבה רבי דוד. שרקר גדול הרב דוד אמיתי. ישיבת תפוח. כן. עוד מעט ישיבת אביתר, לא? ימין. אביתר גימטי התרייג. התרייג. בעזר השם יתברך, אנחנו ממש רוצים לאחל לכל הציבור. תראו לכם, מפורים לפורים אנחנו עולים. מפורים לפורים מתגלה כבוד השם בעולם. מפורים לפורים האור מתגלה, התורה, השמחה. רואים את האור שבתורה, את העיקר שבתפילין, את הססון שבמילה, את השמחה שביום טוב. רואים את האלוקי שבכל דבר ודבר. יהיה רצון שבאמת כך היו העיניים שלנו פתוחות כל השנה כולה. אמן ואמן. תודה רבה למורן ורמנו רב שמואל אליהו רב הראש לצפת. אנחנו נזכיר למאזינים שמחר בערב שבת זכור. כן, בשעה 12 כאן ברדיו גלי ישראל, תוכנית חיים כהלכה עם מורנו ורבנו רב שמואל אליהו רב הראש לצפת. אנחנו מאחלים לכולם פורים שמח, שבת שלום, בשורות טובות, גאולה שלמה. תודה למיכאל אנקרמן, כאן אבי במה מסיים אתכם. מאחל לכולם פורים שמח. אם אתם רוצים לשמוע את הדברי תורה ששמעתם פה עוד פעם, לך כנסו ליוטיוב של הרב שמואל אליהו, לסאונד קלט של רדיו גלי ישראל, ותוכלו לשמוע אותם שוב ולדייק אותם לכבוד סעודת פורים.